אנחנו רחוקים מאוד מהשהינו. כי הגענו לזחלם, אתה לא היית מסוגל להגיע ברגל. אנחנו הגענו לזחלמים, היינו 20 מטר מהזחלמים בשלב הוא. הקרב פה היה נורא. כולנו הבנו שזה מלחמה. היה פה ערפילים, והענן היה יורד ועולה, יורד ועולה על העמדות של הסורים. וכנראה כשחלבי מומין הלך לקחת את הפקל, של בחור שנהרג למעלה קצת יותר, אז הענן כנראה עלה, והוא נחשף. כמו שאנחנו שכבנו כאן, הוא עבר לכאן, לקח את הפקל ואמור לרדת למטה, או שם או בדרך למטה הוא חטף את הכדור. אני רוצה להבין עכשיו. אחר כך אומרים שגילו את הגופה שלו ומעיניים מנוכרות. באחת התעלות. איפה יש כאן תעלות של הצבא הסורי? כן, לכן אני חושב שזה לא יכול להיות. אני רוצה לדעת, האם מועין חי או מת? זה אני רוצה לדעת. ולא מעניין אותי את זה שאני דרוזי, לא מעניין אותי את זה שאני בן המשפחה או העיתונאי. לא מעניין אותי. זה מה שמטריד אותי עכשיו. הוא חי כאשר הודיעו שהוא מת? האם הוא מת לאחר מכן? מה קרה עם הסיפור הזה? אם אתה שואל אותי היום, אין לי תשובה. אין לי תשובה. הוא חי והוא מת. אם הוא חי, אז הוא מת, ואם הוא מת, הוא חי. איך נקרא לסרט שלנו? מועין חי או מת? מועין חי. מועין נולד בשכונה שלי, עשרות מטרים מביתי. אנחנו קרובי משפחה. משפחת חלבי היא הגדולה בדאלית אל-כרמל. המשפחה הדרוזית הגדולה ביותר במזרח התיכון. אבותינו באו מחלב שבסוריה. מועין התגייס לצה"ל. מספר חודשים לאחר מכן פרצה מלחמת יום כיפור. ב8 באוקטובר עלה עם חבריו כדי לכבוש מחדש את החרמון מידי הסורים. הוא נעלם בהר. שבועיים נחשב מועין נעדר. ב-22 באוקטובר בלילה ניגש אליי קצין השלישות של הגדוד ואמר לי, רפיק, מועין נהרג, לך תודיע למשפחה. לא הסכמתי, זה היה גדול עליי. ב-22 באוקטובר הצבא, דרך קצין העיר, מגיע אלינו למשפחה כדי להודיע לנו מה עלה בגורלו של מועין. מה אומר? אז הוא אומר
אני בא להודיע לכם בצער רב שגילינו את הגופה של מועין. הגופה הזאת נמצאת בריקבון מתקדם. אנחנו, המשפחה, רצינו בכל זאת לפתוח, כי אנחנו רצינו, אחד הדברים החשובים ביותר, לזהות, לראות. כי סך הכל, אם לא יראו אותו, אז אף אחד לא יאמין. אז עדיין התעקשו בצבא שהגופה בריקבון מתקדם, ולא יכולים לפתוח את הארון. באותו יום הייתה תחושה אצל הרבה אנשים, אפילו חלק מהאנשים שהרימו את הארון, אמרו שהארון כבד מדי, הארון יותר מדי כבד, אז הייתה תחושה שאולי שמו בזה משהו אחר. לכן מאותו יום אנשים לא השתכנעו, גם בתוך המשפחה, לא היה שכנוע פנימי שזה מועין מת וזהו זה. יותר מ10 שנים אחרי המלחמה נשבעו 3 מתושבי הכפר כי שמעו את מועין ברדיו דמשק שולח חדשות שלום להוריו ולחבריו. ב-1985 הייתי עורך מבט לחדשות בערוץ הראשון. בעקבות השמעות שלחתי את כתבנו לדליית אל כרמל. הכתבה נמצאה בארכיון רשות השידור. האם ייתכן שהצעיר בתמונה, מועין חלבי, דרוזי בן דליית אל כרמל, שנהרג בחרמון במלחמת יום הכיפורים, עודנו חי? לגבי בני משפחתו הענפה המתגוררים בכפר הדרוזי על הכרמל, הספקות גדולים. לפני שבועיים, בפעם השנייה בתוך שנה, נשמע קולו של מועין, שלחם עם חברי יחידתו, גולני, בקרב הראשון על החרמון ושם גם נפל. שוב נשמע קולו כשהוא מוסר דרישת שלום לבני משפחתו. بهدي سلامي يعني لأخوتي رشاد ورشدي وفهمي وفؤاد ومنير، وقال إنه أنا اتصابت في الجيش في الحرب وكانت إصابتي خفيفة، ورمت البطاقة ورمت اللوز اللي كنت لابسها ما فيها مكتوب اسمي عليها، وقال إنه كنت لعيب بلعب كرة قدم في فريق دالية الكرمل، وقال إنه كنت لعيب بلعب كرة قدم في فريق دالية الكرمل. انت متأكدة 100% انك سمعتي معين بيحكي 100%. قال أنا اسمي معين رشاد حلبي من دالية الكرمل. انت سمعتي؟ أنا سمعته. وكنت بنت صغيرة؟ كنت بنت صغيرة، بنت في نقول بنت 16 سنة، يعني بنت واعية، مش بنت يعني الطفل اللي مثلا ما تعرف شو الأسامي. وكذا كان أسامي أصحابه أغلبهم، يعني أنا اللي متذكرته، أنا متذكرة كمان قال إنه هو على كل ذكرة الديسكيت، هو قال كلمة إنه هو زت السنسال كله، قطعه وزته كله. لما تصوب قطع السنسال كله. גורמים בצה"ל המטפלים בחיילים הנהדרים באו היום לביקור בבית משפחת מועין חלבי. הצבא וגורמים נוספים ינסו לבדוק כעת האם ייתכן שמועין חלבי, שהוכרז רשמית כחלל, עודו חי. بعد ما حكيتي انت اجوا حكوا معاكي. اجوا حكوا معي وجربوا كثير كل الوسائل، انه مثلا انه مرات انه اسكت كمان. مين قال لك تسكتي؟ انه يعني خلص بكفي ميت في المجتمع نفسه حتى. مجتمعنا؟ مجتمع، قلت لهم لا. والجيش كمان. في حتى في جاني تلفون يعني، وناس لحقت وراي كمان في انه بدهم يعرفوا وين عم بروح وين عم بيجي مع مين عم بقعد مع مين هاي، وبرضه ما اهتميتش. كانوا يشككوا في الموضوع يعني؟ شككوا في الموضوع، بدهم يشوفوا مع مين عم بقعد وين عم بروح. حتى أنا في المدرسة فوت على المدرسة حس إنه في حدا وراي. هذا روني وهذا حكمة.
אז למעשה, כל מפגש שאני מתחילה עם המשפחה, אני מכינה להם איזשהו תיק, שבו יש את הקורות חיים של החלל, ובדרך כלל את מקום הקבר, וזה ככה יהיה למשפחה. בדרך כלל למשפחה יש את זה, כי זה נמצא באתר האינטרנט של משרד הביטחון, ואתה בטוח מכיר. אנחנו מכינים את זה ככה בצורה יותר יפה, אז זה לך. מה שנותן מעניין, את איך הוא נהרג, וכאילו על התקופה שהייתה, כשממש בתקופה מהריגתו, נפילתו, עד לקבורה. אז התקופת הריגתו ונפילתו, זה הצבא צריך היה לתת לכם. אתם לא נפגשתם עם הצבא, לא פניתם לגורמי הצבא שייתן לכם? הוא אמר בתיק שלו פה. מי הפנה אתכם? מדובר צה"ל. מדובר צה"ל אלינו? אז קודם כל צריך לפנות לצבא בשביל לקבל ממש את סיפור הנפילה והכל, כי זה לא אצלנו פה. לדעתי, מעבר למה שכתוב בביוגרפיה של החלל, שאתם רואים אותו באתר, לדעתי לא תוכלו למצוא משהו שהוא יותר מזה. ממש על הנפילה עצמה. אין כלום. מעבר לזה לא. תני לי רגע להסתכל על התיק. לא, אין לנו נסיבות כאלה נפילה, בוודאי, אני כבר עברתי על התיק הזה. והעתק שלה. להנצחה. וכנראה שיש מגרש כדורגל על שמו. נכון. נכון, עשו הנצחה. אז עכשיו, כשקיבלו את המענק הנצחה, זה היה לצורך המגרש הכדורגל. אבל המגרש כדורגל הוא ממש על שמו של... נכון? של אחריות הקיים. תשמע, יש כאן דבר אחד מאוד מעניין. ב-23 באוקטובר 73. כן. שזה בעצם אחרי שהוא גילו את הגופה שלו. 23? לא, ב-24 הודיעו לכם. 22 מצאו את הגופה. נכון, 22 מכתב. 23 הוציאו מכתב. יש להודיע למשפחתו של הנ"ל את ההודעה הבאה. לפי ידיעות שבידינו, נעדר בנכם מועין מיחידתו, פנינו לצלב האדום הבינלאומי בבקשה לבדוק באם בנכם נפל בשבי האויב, מיד לאחר קבלת התשובה נודיעכם. אם בינתיים הובאה לידיעתכם אינפורמציה כלשהי בקשר לבנכם, נבקשכם להביאה לידיעת מוסר ההודעה או לקצין העיר הקרוב. את הנוסח הנ"ל יש להקריא למשפחה, אולם אין למסור המכתב לידיעה. אז מה שמעניין דבר אחד, בעצם הוא ב-22 לפי התחקיר מצאו את הגופה שלו. ב-23 כבר הוציאו את המכתב הזה. אני לא יודעת אם זה טוב, אם זה מסמך צבאי, ולדעתי אתה לא יכול... זה שמור, זה לא סודי. אז אסור בכלל להוציא את זה מפה. כי זה שמור, אסור לך להוציא את זה בסרט. אבל הצבא מלא רואה את זה. לא משנה, שמור אסור לו להוציא את זה. אל תצלם את זה. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وجد وامن وأنعم وبارك بجلالك وجمالك على أشرف الأمم سيد العرب والعجم وإمام مكة وزمزم والمدينة والحرام. זו לווייתו של סמ"ר ראשון תמיר נבואני, לוחם סיירת מטכ"ל. יותר מ-350 חללים דרוזים נפלו במערכות ישראל. אללהו אכבר. דן! כמעט כל חללי צה"ל הדרוזים קבורים בבתי העלמין צבאיים. יש להם מצבות, יש להם סימני קבר. משפחתו של מועין החליטה לטמון את ארונו דווקא בבית הקברות האזרחי בכפר. מאות רבות של מתים מבני הכפר נקברו באדמה הטובה, בחלקה הקטנה הזו. גם הוריי ואבות אבותיי קבורים כאן. מעולם לא עליתי לקבריהם. אינני יודע איפה הם קבורים. איש גם לא יודע איפה בדיוק קבור מועין. בשבילי, בתור אדם דרוזי שמאמין במסורת ובדת הדרוזית, אני חושב אין צורך לקבורה בקבורה עם מצבה, כי אנחנו עדה שמאמינה בגלגול נשמות, עדה שמאמינה רק בנפש, לא מאמינה בגוף.
לכן כל אדם שמת, קוברים אותו בבית הקברות האזרחי, והסיפור הגופני שלו נגמר, ושאר הנפש היא עברה למקום אחר. חודש בדיוק לאחר שנמסר למשפחה שמועין נהרג, נולד ילד בכפר מג'אר שבגליל. הוריו קראו לו בשם רוני. בחלוף כ5 שנים הגיעה הידיעה לכרמל. רוני הוא גלגולו החדש של מועין. כשנולד רוני, אז הוא באמת נולד ילד שהוא כזה חזק, רענן. עוד מההתחלה הרגשנו שהוא ממש ספורטאי. בגיל ככה 5-6 עלינו לבקר את הדוד שלו, ופתאום הוא הסתכל על התמונות, סתם ראה תמונה על הקיר, ואז הוא ישר מתנפל בעצבים, מה אתה גונב לי את התמונה שלי? ואז אנחנו כולנו נדהמנו, גם דוד שלו נדהם. אמר, מה זה תמונה שלך? זה שלי, בצבא. הוא אומר, לא, זה שלי. הוא אומר לו, איך שלך? אז הוא לוקח את התמונה, מסתכל, הוא אומר לו, הנה, זה שלי, זה אני. ומתחיל לבכות, וזהו, הוא לא נותן לאף אחד לנגוע בתמונה. ומאז, התמונה אצלו פה. בגיל 28 נשא רוני את ריטה לאישה, הוביל אותה לביתו והצטלם איתה. ברקע תמונתו של מועין. חודשיים לאחר החתונה נסע רוני באוטובוס חזרה לבסיס. לאחר שעה וחצי של נסיעה, סמוך לצומת מירון, רגע קט לפני העצירה, בתחנה במקום, התפוצץ מחבל מתאבד, כך מעריכה המשטרה, בחלקו המרכזי של האוטובוס. ברגע הפיצוץ היה קו 361 מלא עד 0 מקום. התוצאה 9 הרוגים ועשרות פצועים. רב סמל רוני רנם, בן 28 מן הכפר הדרוזי מג'אר, מיד כאשר נודע על מותו באו לביתו קרובים וחברים רבים. כל הזמן חשבתי ופחדתי מתאונות דרכים, אבל מזה לא חששתי אף פעם. אני לא מתאר לעצמי מישהו יכול לסבול את הכאב הזה ואת האסון הזה. אבל אני מקווה שזה יהיה אסון אחרון. تعال جيب لي تعال تعال عادي شو جنس الأفناع شو اسم الأفناع هذا؟ والله ما أسود. أنت بتعرف إنه روني كان يحب الأفناعين؟ تعرف؟ شو كان يحب في الأفناعين؟ كان يحب الأفنوع. كان عنده أفنوع؟ بعدك بتحب الأفنوع أنت؟ حلو. بتعرف إنه بيك كمال ما كانش يحب إنك تركب أفنوع. ليه؟ لأنه خطر. عشان إيه؟ عشانه خطر. مين من أصحابك بعد في المغار كان يركب أفنوع؟ بس روني. مظبوط.
لونه أحمر. طيب وهذا وين كان قاعد روني؟ هون؟ وين المخبئ كان قاعد؟ شو قال المخبئ؟ شو قال؟ لوين كان رايح روني؟ الله أكبر. الله أكبر؟ وشو صار بعدين؟ وفقع باص. فقع. وكان في عنده طلب هو كل حياته، يقول إذا بموت تفقدوني في الدالي أو في عسفية. هيك نقول؟ هيك نقول؟ حياة اللي قدر علينا يا أبو يوسف. إذا يوم تفقديني، إذا بموت تفقديني أو في عسفي أو في الدالي. أنا كانت علي أصعب من هذا، بس لمن إجاني هذيك الساعات الصعبة شرقت عبالي موته وكلمته. חודש אחרי שרוני נהרג נולד ילד בכפר עוספיא. הוריו קראו לו בשם עומרי. ومين هو روني؟ روني أنا. مين أنت؟ عمري. ومين كمال؟ كمال الأبو. ومين عفيفة يعني؟ عفيفة الأم. وأنت كنت تحبها؟ تحبها كثير؟ وشو قلت لي القزاز شو ماله؟ فات في روني وانجرح ومات. بس خلق عمري. بس مات روني خلق عمري؟ היה בחג הקורבן, 3 שנים. טבע הדברים, בחג מפוצצים כל מיני דברים, זיקוקים באוויר וכו'. ואז פתאום הילד שמע פיצוץ גדול, ונבהל מאוד, רץ לכיוון שלי ואומר לי שהאוטובוס התפוצץ. הוא חזר על זה פעמיים, ואני מסתכל עליו, ואני מתחיל, כאילו, לא מבין מה הוא מדבר. ואני שואל אותו, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, האוטובוס התפוצץ. לא שמעת? אחרי זה עמרי שמע בטלוויזיה את הקטע שיש בערוץ ערבי אחד, אומרים את התפילה, אללהו אכבר. הוא התחיל להגיד לי, ככה אמר המחבל באוטובוס, אללהו אכבר. ככה אמר המחבל באוטובוס, אללהו אכבר. כל פעם שעמרי רואה את הערוץ הזה, את הקטע הזה מהטלוויזיה, הוא היה מתחבא מתחת לכיסאות, לשולחנות. כל הזמן אומר לי, חרם, תעבירי, חרם, חרם עמרי, תעבירי. כל הזמן אמר בשמות, עפיף, רוני, לא הבנו מי אלה. חשבנו שהם ילדים שאיתו בגן. ماما عفيفة؟ وينه؟ ماما عفيفة؟ نعم يا عيوني. ماما عفيفة؟ نعم. وينك؟ هي أنا. دور علي. يما قصبتي. يلا هاي اسمع الدلقي استنوا. يلا. وينه؟ هي لقيته. يلا تعال وقف. كبرتي انت. هتاكل منك اشوف. يلا انت عشان اكل مطرح ما اكلت. طعميني اشوف. مش طيب؟ أمي خلص تتزانى. نشتريه. صحة. زمان. دكلا. يما الغالية. خلص تتزانى خالي. اشتري. فاتن اسكتي انت. قل اسكتي. شوف الإزر. يا مين شري لك إياه؟ هذا المليح. مين؟
אני רוצה להתמקד בקרב שבו נפל, או אולי לא נפל, מועין חלבי. מה אתה יודע על הקרב הזה? אני יודע הכל. חקרתי את זה 6 שנים. הפכתי כל אבן, בדקתי כל תיק, כל מפה, כל רשת קשר, כל צילום אוויר, כל מה שרק אפשר לבדוק. לא דיברתי עם 2 גורמים. והם? לא עם הסורים ולא עם המתים. ואתה בדקת את התיק של מועין חלבי. בדקתי את תיק החלל של מועין חלבי. איך הוא נהרג? האם הוא נהרג? בוודאות מוחלטת הוא נהרג. אני יודע את נסיבות נפילתו, אני יודע פחות או יותר את השעה שבו הוא נהרג, ואני יודע היכן נמצאה גופתו בתום המלחמה. פעם אחת לקחת את המשפחה לחרמון, באמת, ובלי שום קשר ש... בין כמה היה רוני? 3.5, 4. וכשהתחלנו לעלות בחרמון, אז הוא שכב בתוך הרכב. אנחנו באמת לא ידענו למה. הוא שכב בתוך הרכב, ולא הרים את הראש, לא פתח את העיניים, לא הרים את הראש, וכל הזמן בכה, ואני לא רוצה, בערבית, כמה שהוא דיבר. לא רוצה, אבל זה היה לפני עוד, לא ידענו, זאת אומרת, לא עלה לנו בראש מה קרה, למה הוא לא רוצה. אבל אחרי שכבר הוא ראה את התמונה אצל דוד שלו, אז קישרנו למה רוני עשה כך, והוא לא עלה, והוא לא ירד מהאוטו, לא ירד מהרכב. בין 3.5 4. והגעתם למקום שבו נהרג? הגענו לחרמון, הגענו לאיפה ש... צומת הטנק? לא, הגענו למעלה לחרמון, לפסגה. הגענו לחרמון, כן. כמעט אפילו עברנו את המקום שהוא נהרג. והוא לא הרים את הראש שלו? לא ירד מהרכב. לא רצה לרדת מהרכב, לא רצה להרים את הראש. ופקשש לנו את כל הטיול, וחזרנו. פחד מהסורים. כנראה הוא פחד ממשהו, אבל אני לא ידעתי שרוני פחד מזה בגלל שהוא... אלא אמרתי, אולי יש ילדים שמפחדים שאתה עולה גובה. ובאמת, אנחנו לא נשארנו הרבה זמן, כי הוא ממש נהיה לו רע, ואז לקחתי אותם וחזרתי הביתה. מה שקרה פה זה שכאן, מעבר לעיכול, היה מערב של הסורים, ואנחנו נמצרנו עם הזחלמים פה, ועלינו ברגל כדי לעקוף את המערב דרך אחד הצוקים האלה פה. הטיפוס פה היה עם חבל, שבמקרה יצא לי להחזיק אותו, ובערך פה הייתה העלייה. צנקל, אליאס וחבזה לחמו עם מועין. הם היו האחרונים לראות אותו. זהו ניסיון לשחזר את שאירע בדקות האחרונות לפני שמועין נעלם. אתה רואה את הגבעונית הזאת? חלבי הוא שקט, חלבי מועין הוא בחור נורא שקט, והוא היה שונה מרוב האנשים כי הוא היה בוגר אוניברסיטה, שנה נדמה לי באוניברסיטה, היה מורה, היה צנוע והיה קצת שונה. הוא היה שקט, הוא לא דיבר, בדרך כלל הוא לא דיבר הרבה, הדבר היחיד זה שאמרנו לו, אני חושב שאני אמרתי לו, בדרך חזרה תיקח את הפקל, אנחנו נשארים פה עוד קצת, אז הוא פשוט אמר אוקיי, וירד למטה, אבל זה היה... אני לא יודע, אני צריך להמחיש את התמונת מצב כאן, זה שקט, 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 מפעם לפעם אתה שומע כדור עובר, אתה לא... זה לא מלחמה, זה מצב הזוי לגמרי של ענן, רוח כמו שאנחנו נמצאים בה היום, ומפעם לפעם איזשהו כדור ככה, עף באוויר, והיה שקט מוחלט, לא שמעת כלום, לא קשר, לא כלום, היינו 3-4 חבר'ה פה, בלי מכשירי קשר, בלי מפקדים, היינו ללא מפקדים כאן, ומעין כזה, אי כזה בודד למעלה, וכשדיברנו, אז דיברנו כמו שאני מדבר איתך. השקט שהיה בהתחלה זה היה הדבר שאני זוכר אותו הכי הרבה.
הגעתי לאוטובוס, היה שקט דממה, אף אחד לא אמר תעזור לי או הצילו או לא כלום. ממש היה שקט אימים, די מפחיד אפילו. ירדתי מלמעלה, ואז מצד שמאל ראיתי את חבזה, את חלבי מועין ואת אליאז יושב שעון על סלע, מחזיק את הכתף שלו, והיה גם ענן, נדמה לי גמרנו ויש ענן, ואז אתה ירדת שפוף, ולדעתי אתה הלכת לבד. ולכן אתה נשארת איתי. יכול להיות שירד עם דני? דני. יכול להיות שירד עם דני. ירדת עם דני, ואז נשארנו מועין, אתה ואני, שלושתנו למעלה. לא, ומועין במקביל, באותו שלב, הלך לכיוון הציוד של רפי. כמו שזה, מה שאתה מתאר הוא נכון, הוא באמת עבר את אותו רכס קטן, ובעצם אנחנו איבדנו את הראייה. בשנייה הזאת הגיע ענן בגובה נמוך וכיסה את החרמון. יורד ענן בחרמון, אתה נכנס לוורטיגו, אין לך מושג איפה אתה נמצא. כנראה שהוא המשיך ללכת ונקלע לתוך המערך הסורי וירו בו והוא נפל פצוע, איש לא טיפל בו, או נפל הרוג ישר, אני לא יודע, הרוג הוא פצוע, איש לא טיפל בו, הוא שכב שם. איך הוא נהרג? זהו, הוא אומר, אני נפצעתי ושכבתי לא ראיתי אף אחד מסביבי, אבל שמעתי רשרושים, שמעתי אנשים הולכים, אז חשבתי זאת אומרת, זאת היחידה שלי. רוני אמר שהוא לא נהרג מיד, אלא נפצע. לא, הוא נפצע, אבל נפצע והוא לא, זאת אומרת, לא ראה מסביבו, אלא שמע. אז הוא שמע אנשים מדברים מסביבו, שמע אותם מדברים בערבית, כן, עכשיו אני זוכר. שמע אותם בערבית, אז מה הוא חשב שהיחידה שלו? אז הוא קרא למישהו, אני זוכר, לאנואר. אומר לו, אנואר. פתאום הוא שמע אותם אומרים, מה? הנה הוא עוד חי, בערבית. הנה הוא עוד חי, ואז מה שהוא מספר, שבאותו רגע הם דרכו עליו וערפו לו את הראש. ומאז הוא לא זוכר שום דבר. זה הפנקס בוגר. מה זה? זה מספר טלפון. מה השם כאן למעלה? מעניין של מי זה. זה עבדו? אולי השם, מה שם הבחורה נשארת אח שלי יודע את הסודות הרומנטיים שלו. כן? כן. מה זה? השעון הזה זה שעון שובר אווירה. מה שאמרת, הוא היה מאוד מוכשר, מאוד מבחינת IQ גבוה מאוד. הוא למד בתיכון עירוני א'. אותו בית ספר שאני למדתי, אני סיימתי והוא התחיל, בחיפה, אני גם חיפית. כן. אני גם חיפית. כן, הוא היה גם שחקן כדורגל מוכשר מאוד. בגלל זה אתם ניצחתם אותו במגרש כדורגל? הוא שהקים את הקבוצה. היה אחד השחקנים המובילים. היה בקבוצה היה ממש עמוד התווך, הוא היה המרכז. היה פוטנציאל ענק, ופשוט כל הקבוצה נבנית מסביבו, כי הוא היה שחקן עם פליימקר מרכז שדה שעשה את המשחק, שהוביל את הקבוצה, שחקן שיכל להגיע רחוק, הוא היה גם צעיר, ופשוט אהב את הכדורגל יותר מכל דבר, גם שהיה סטודנט באותה תקופה ולמד באוניברסיטה לפני שהוא התגייס, אהב מאוד את הכדורגל, אהב מאוד את הקבוצה, ורצה קודם כל לשחק כדורגל. בשנת 2000 עלו רוני וחבריו לקבוצה הליגה. רוני לא ידע את נפשו מרוב שמחה. كان أبو حكمات يشد عليه كثير، بتعرف هو طفل. يابا شد في الحلق على المدرسة، يا روني أنت شاطر، أنت من القبضيات، أنا بدي أعلمك، يقول له علمني، اعمل اللي بدك إياه يابا برد عليك. أما القول ولا مرة حدا بيقدر يمنعني عنه، هذا في دمي خلق معاي. يوم من الأيام هيك بقينا، بتعرف الواحد قديش بخاف على الولد، ويوم يجي مكسورة إجري يا حبيب قلبي، ويوم يجي ماكلة واقع كتفه. قبينا كثير، قلت له مرة من المرات قال لي اسمعي، مش تخبوا الشنطة تبعت الجول والبوط، شيلي كل شيء الله خلقه في الدنيا، أنا على الجول بدي أضل تاني أموت وبطولش تموت. هيك قال حياة اللي أخذ روحه.
هاي الكلمة ظل يلفظها. ولما بموت حط شنطة الجولف فوق راسي. حطيتوها؟ مسيول، كله مسيول، كله محطوط. وردة بيتي يما، وردة بيتي انت. مش يما تعوقت. بقول لك ما رقصت لك شملت وحياتك يا يما، وانا حملت ولد شكل هيك يا روني. يا حبيبة قلبي يا روني يا يما. لك أنا بالليل وعيوني طرابيك وفي ايدي يطبروا لمح الفرابي. המשמר יכתיב את נשקו. אכתב שק. המשמר יציג את נשקו. אציג שק. המשמר יעבור לנוח. עמוד נוח. أحمد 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 אתה שיחקת במגרש הזה? כן, שנים. שיחקת עם מועין? פה? במגרש הזה? במגרש הזה, אבל היה חול. הכל היה חול? אדמה, כן, הכל חול, הכל. אחר כך קראו לקבוצה? הפועל מועין. בדקנו את תיק החלל של מועין. מועין, עד עכשיו לא מצאנו שום זיהוי של מועין. אנחנו הולכים עכשיו לרבנות, שם יש לו תיק, ושם יש זיהוי בתיק של הרבנות. ובעצם אנחנו סומכים רק על שני דברים בעולם. על העדות שלך ועל גלגול הנשמות. אם אתם קצת מהססים, מועין אין שום סימן שהוא מת. זה שהוא מת אני בטוח. בטוח? בטוח. כי... אבל מה שהיה... זה שאתה ראית אותו אתה בטוח. ראינו את הגופה שהייתה כבר רקובה, אני אקרא את הסוף, אבל זה שהוא... מה עשו אחרי זה אנחנו לא יודעים. אני לא יודע, כי העלו את כל הגופות למעלה, למוצב, ומשם... אבל לך אין צל של ספק שזה הוא. אני בטוח ב1,000,000%. בטוח ב1,000,000%. אבל אחרי זה מה היה? אלוהים יודע. בשנים האחרונות ביקרו בסוריה אלפי דרוזים ישראלים. איש מהם לא העז לבדוק מה עלה בגורלו של מועין. הם חששו פן ירגיזו את הסורים. فيك تحكي لي اشي على قضية التقمص تبع الأرواح تبع الدروز؟ هذا اللي معطينا الشجاعة ومعطينا الرجولة، الإيمان هذا. إنه اليوم أنا محمود الصفدي يمكن بعد أيام أو شهور كنا بالرفيق الحلبي.
يمكن معين حلبي يكون قتل واحد من قرايبه من سوريا. ممكن يبقوا هذا ممكن هايو لأنه حربوا مش عارفين بعضهم. هذا إسرائيلي وهذا سوري وأنت في النص. בעודי בבית הבראה הגיע אליי בחור. אני כבר לא זוכר את שמו, לא יודע מי זה היה. וסיפר לי על מוהן. אני שאלתי האם הוא יודע משהו על מוהן. והוא היה בקרב השני. הוא אמר לי שמצאו את מוהן, והוא היה בפתח אחת התעלות עם עיניים מנוכרות. עם אחת התעלות? כן, הוא היה באחת התעלות עם עיניים מנוכרות. אחת התעלות של המוצב. נתון נתפס על ידי הסורים. זה מה שכן, זה מה שהבנתי, שהסורים הרגו אותו. עכשיו, הוא אמר לי עוד דבר, אמרתי לו, תגיד, הוא היה שלם? אז הוא אמר לי, כן. הוא אפילו לא התנפח כמו שגופות נוטות להתנפח. שזה אומר מה? בגלל הקור פה, בגלל מזג האוויר. אוקיי, עכשיו בוא נלך. הנה, פרטים על חללי צה"ל שנפלו בקרבות. אוקיי. נראה מה כתוב על מוהן, בסדר? אוקיי. וזה אפי שניאו, שנהרג כמה דקות לפני מוהן. אוקיי. זהו הוצא להורג אפרים שבת. שמואל סלע. ראובן. וסרמן, גונין, משולם. הוא... הנה, הנה חלבי מוהן. עכשיו בוא תסתכל. בבקשה. היה לוחם בפלוגה ב' של גדוד 17 שהשתתפה, תמשיך. בניסיון כיבוש החרמון ב-8 באוקטובר 73, חלבי מוהן נהרג בשעה 12 בערך, בעת שמחלקו הסתערה על עמדות הסורים בנ"ג 2072. הוא זוהה לאתר עליו רק על ידי דיסקית. אף אחד לא זהה אותו אישית. לא, הוא נכון, פה במקרה הזה הוא זוהה על ידי דיסקית שהייתה תלויה על צווארו. אוקיי. עליתי ב-22 לאוקטובר 73 עם קבוצת מילואימניקים לזהות חללים או גופות, ואחד מהם היה מוהן שהוא היה נהדר. ומצאתי את מוהן ממש שוכב הצידה, והגוף כבר רקוב. מה שהיה חסר לו זה שלא היה עליו כלום מבחינת ניירת. לא דיסקית, לא בנקס שבי, וכל הדברים שהיו אותו בכיס, לא היה לו, גם כסף שהיה לו, לא היה לו כלום, לא היה כלום עליו. فهمي كيف الصحة؟ תשמע, אני יוצא עכשיו מהקריה, יוצא מבניין הרבנות הצבאית, ויש לי את הדיסקית ביד. יש לי את הדיסקית, אבל זה חצי דיסקית, וחתוכה, וכתוב כאן חלבי וועין, עם מספר אישי שלו 21733938. נכון, אוקיי, אז זה נמצא בתיק שלה ברבנות הצבאית בקריה. אוקיי? אז הוא קרא למישהו, אני זוכר, לאנואר. אומר לו, אנואר. פתאום הוא שמע אותם אומרים, מה? הנה הוא עוד חי, בערבית.
הנה הוא אות חי, ואז מה שהוא מספר, שבאותו רגע הם דרכו עליו וערפו לו את הראש. ומאז הוא לא זוכר שום דבר. תשמע, אחד הסיפורים יש כאן סיפור פשוט מדהים, שאני חייב לספר לך אותו. ברשימת החברים שלו, שהיו יחד איתו בצבא, יש שם בשם אנואר קזאמל. ואני מחפש את האיש הזה כבר שנה. ואף אחד לא האמין ואמר שהוא קיים. ואיך אני יודעת על הסיפור הזה? רוני גאנם, הגלגול של מועין, סיפר לאבא שלו, כשמועין נרצח, הוא קרא לחבר שלו, קרא לאנואר קזאמל, אמר לו, אנואר, בוא אליי. ואף אחד לא הכיר את הסיפור הזה עד היום הזה. ומי שסיפר אותו זה רוני, להורים שלו בגלגול הראשון של מועין. ואני מחפש את השם של אנואר קזאמל כבר שנה שלמה. וזה נכון, הוא היה יחד איתו בצבא. וזה נכון שבגלגול נשמות, בגלגול הראשון, רוני גאנם סיפר את הסיפור הזה. איש לא הכיר אותו, זה בפעם הראשונה שיש אישור שקזאמל היה יחד עם מועין. ומי שסיפר את הסיפור הזה, זה רוני. זה מדהים. זה מדהים, זה בלתי נתפס. שנה שלמה אני מחפש את השם הזה, שנה שלמה. הנה, במסמך הזה, מסמך הצבאי שאסור לצלם אותו. ואני קראתי אותו. ומה שמדהים, עוד דבר אחד מדהים, למועין היה הקב"א הגבוה ביותר ביחידה שלו, היה לו 56, ומי שמתקרב אליו זה רק אדם אחד, אנואר קזאמל. ולכן הוא היה חבר שלו. זה מאוד מדהים, אני לא ידעתי את הקב"א שלו. ואתה גם לא ידעת שהוא חבר של אנואר קזאמל. גם לא ידעתי. וגם לא ידעת שקרא לו כשהוא הלך, כשנהרג, הוא קרא אנואר. זה השם שהוא קרא. והדבר היחידי שאני יודע זה רק מרוני גאנם, שנרצח בפיגוע ביחד. הוא צעק ככה, הוא צעק, אנואר קזאמל, בוא אליי. נהרג, פצעו אותי, או משהו כזה. זה לפי העדות של רוני. של רוני. רוני שהיה כאילו, כזה משהו... זה דברים מאוד... תשמע, זה דברים שהם לא נתפסים. נכון. זה מפחיד אפילו. זה ממש מפחיד. מבחינתי, אני בהלם טוטלי עכשיו מהסיפור הזה, כי זה נראה לי כמו... אנחנו פה באיזשהו... כולם מכחישים לי כשיש דבר כזה שנקרא אנואר קזאמל. כולם אומרים אין אנואר קזאמל. ואנחנו נמצא אותו. האם אני, אחרי שאני מת עכשיו, אני הולך להיוולד עוד פעם? באמת? באמת? انت حسب رايك معين طيب ولا ميت؟ انا حسب رايي معين طيب وبعده طيب وموجود لا يزال لليوم هو موجود لا زال حي لان السقساطه لحد اسم برن في ذهني. חלבי מועין נעלם מחיי בצורה מאוד לא מובנת, לא מושכלת. מבחינתי נשאר הדבר הזה עלום, לא פתור. אני נושא את זה איתי כל חיי, ואני חושב שכך ימשיך הלאה. לצערי, לא יודע מה עלה בגורלו. לא, אין לנו מה לעשות כאן. تعرف أنور قزامل؟ أنور قزامل؟ هذاك البيت. لا مش معقول. بلى. قديش عمره؟ عمره حوالي 30 29 سنة تمام. لا في واحد أكبر عمره 50 55. أنور لا ايش؟ عنده منجرة. عنده منجرة؟ عمره حوالي 50 بلس عشان شاب. أنور هذاك بعيد لجوا وين بعيد في الصواني.
مرحبا. وين ساكن أنور قزامل؟ تعرفه؟ عنده منجرة بقولوا لي. عمره 50 سنة. ساكن حد يوسف قبلان. قدام؟ يعطيك العافية. يا هلا. كيف الحال؟ قل وين ساكن أنور قزامل؟ اطلع من هون. العليا هاي. خذ على الشمال لجوا. قديش عمره أنور؟ قديش عمره تقريبا؟ 50؟ خمسينات. خمسينات. كان في الجيش. تعرفش هيك برفع هيك. مرحبا. وين بيت أنور؟ فوق المشاي؟ لجوا البوابة العريضة. بابا شوف بو ايش؟ أبو روزي. أبو رازي. تسلمي. أبو رازي. مرحبا. اهلا وسهلا. كيف حالك؟ اهلا وسهلا. كيف الصحة؟ اهلين. عارفني؟ في حلبي طبعا. أنت أنور قزامل. أنور قزامل. اهلين. قبل ما أسلم عليك بسألك سؤال، أنت عمرك 50 وشوي مظبوط؟ 53. 53. نعم. أنت كنت في الجيش مع معين حلبي؟ اي نعم. أنت كنت معاه في كورس ماكيم. كورس ماكيم؟ اي نعم. את האמת, אני לא זוכר הרבה, אם אני אספר. אני זוכר שאנחנו היינו בקורס מאקם בגדוד 17, ופרצה המלחמה באותה תקופה. אתה יודע מה זה מלחמה? איפה היית? אתה למעלה? בהר או למטה? הרבה אני לא זוכר את האמת. איפה היית? למעלה בהר או למטה? אני לא יכול לזכור, רפיק. יש לי בעיה בזיכרון שלי ממש... אבל היית, כשנלחמת במלחמה, היית בחרמון למעלה או על הכביש למטה? לא, למטה אני חושב. היית למטה. אני חושב למטה. היית בהלם מלחמה? אתה לא זוכר? המלחמה נמחקה מהזיכרון שלך? הכל נמחק. יכול להיות שזה אחד הגורמים שהזיכרון שלי כבר דפוק לי גם זה, אין לי מושג תן. אני כמעט שכחתי הכל. לא זוכר כלום. אבל את מועין אתה זוכר? את מועין אני זוכר עד עכשיו, הפרצוף שלו ממש לפי העיניים שלי. המראה שלו, הצניעות שלו, היופי שלו ככה. אתה מבין? אין, זה אני יכול לזכור. כי זה פשוט בחור שהיינו צמודים ביחד כל הטירונות וקורס מאקים אתה מבין? רק הוא יודע איך הוא נהרג. עכשיו אתה בטוח שזה נכון. עכשיו אני בטוח שזה נכון. תראה, אני גם הייתי אז בטוח, כי כל הסימנים שהוא נתן לנו, והכעס שאחרי זה שהוא התחילו לספר שהוא מדבר בסוריה, והוא לא פצוע, והוא בשבי, והוא לא יודע מה, הכעס. אתה מרגיש מה זה, זה הבן שלך בבית. אני אשאל אותך שאלה אחרת לגמרי, תראה. אתה באמת מאמין שמועין נהרג? אני, כן. ואתה מאמין בגלגול נשמות לגמרי? כן, אני מאמין. טוטלית. אני, אולי בשלב הראשון גם אני הייתי בזה. אבל אחרי מה שראיתי מרוני, מהתנהגות שלו, אני בטוח שהוא מועין. يما يما بدي يقرصني انا بخاف انا يما يلا اسحب يلا تعالي يلا شوق يلا خلنا نروح يلا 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 عمري استخبوكي. את רוצה שזה יהיה סיפור כזה או שהיית רוצה לשכוח ממנו, מהגלגול הקודם? לא, לא הייתי רוצה לשכוח, כי אני דרוזית ואני מאמינה שזה קיים וזה דבר שקורה. ואם אלוהים אמר שהילד הזה יגיד את כל מה שהוא אומר, אז מי אני שאני אתערב ואגיד לו לא? את הערפל הזה של החרמון? יש איזה ערפל.
ערפל זה שם יפה לסרט.